שלום, כאן זהבה קלנר, מנהלת רשת מכון אותיות. אני רוצה לשאול אתכם, איך אנחנו מתמודדים עם ילד שפעם אחרי פעם עונה על מה שהוא לא נשאל? הוא נשאל למה והוא עונה איך. הוא נשאל מתי והוא עונה איפה. מה אנחנו עושים עם ילד כזה? אני רוצה לספר לכם על ילדה, תישארו איתי עד סוף הסרטון ותקבלו את התשובה. אני רוצה לספר לכם על ילדה שנשאלה שאלה על טקסט. תארי את הקן שהצירה בונה. ואז הילדה המתוקה הזאת מסתכלת עליי ושואלת אותי, לתאר לעצמי איזה קן היא בונה? לא, לא לתאר לעצמך. ילדים צריכים לדעת שכתוב תאר, מדובר על צורה, מדובר על צבע, מדובר על גודל. זה מה שצריך לתאר, וכמובן שצריך למצוא את התשובות בגוף הטקסט. לכן, מה שאני מציעה לעשות עם ילדים כבר מגיל יחסית צעיר, להכין טבלה. כשנשאלים מתי, יש כמה אופציות. אתמול, מחר, אשתקד, בשנה הבאה, מחרתיים, שהם יעלו עוד ועוד רעיונות ויכתבו בטבלה. כשנשאלים איפה, להתחיל להתמקד. מהם התשובות של איפה? בגן, בירח, בקוסמוס, שהם ימציאו תשובות של איפה כדי שיתמקדו לכיוון הזה. וכך הלאה וכך הלאה. אנחנו מכינים טבלה, אז הילדים מבינים שהם צריכים לחפש את התשובה המתאימה לשאלה. אתם רוצים לשמוע עוד פרטים? כנסו לפייסבוק, כתבו אם זה עובד עבורכם ונשמור על קשר. להתראות.